Page 42, au milieu de la page. Ishtabashim Halal Malkeno, Vael Amelech HaKadosh V'Kadosh V'Shamayim V'Haaretz, V'Kaneh Adonai Eloheinu Avotenu, שירו וחלל וזמרה, עוז וממשל הנצח וגדול הגבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות ברכות והודות, ואתה ועד עולם ברוך, אתה אדוני, מלך גדול ותשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, המוכר בשירי זמרה, מלך אל חטא העולמים. page 44. יתגדל ויתקדש שמר הבא, אל מדימך נוטה וימליך ונוטה ועצמו וכאלה וקרב משיחה, וחייכון ויום לכון רעי לכל בית ישראל, בעגלה מזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מורח ועלם לעלמי יתברך ויתאמר ויתברך ויתברך ויתרום ויתנשא ויתדע ויתהלל שמי קודשה ברכו לעילם ולכל ברכתה ושירתה ושמרתה ונחמתה ואמירת בעל פעמים ברוך אמן. ברכו את אדוני המבורך